היום הזה חזרנו. שרת המשפטים איילת שקד הציגה היום את תזכיר החוק שהיא מקדמת להטלת קנסות על צרכני זנות. הקנס במקרים כאלה יעמוד על 1,500 שקלים, ובגין עבירה חוזרת הוא אף יוכפל ל-3,000 שקלים. יאיר שחל הוא מזכ"ל תנועת בני עקיבא. יאיר, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב לך. תשמע, כשאמרתי היום לחברים במערכת שמזכ"ל תנועת בני עקיבא בא אלינו לתוכנית לדבר על המאבק בזנות בישראל, מה הקשר של תנועת בני עקיבא לדבר הזה? תשמע, תנועת בני עקיבא היא תנועה רחבה שפועלת עם נוער, ויש לה תנועת בוגרים שפועלת עם בוגרים. ההשפעה שלנו והתפקיד שלנו בחברה הישראלית עם השנים הולך ורחב. אבל בכל זאת, ההירתמות שלכם לנושא הזה, למאבק בזנות בישראל, בצרכני הזנות? אנחנו חלק מקואליציה גדולה של הרבה ארגונים ציונים דתיים, שהחליטו שהנושא הזה הוא מספיק חשוב לציונות דתית כדי להוביל אותו ולקדם אותו. ולעזור לחברות הכנסת, לזהבה גלאון, שלא הייתי מהציונות הדתית, ושולי מועלם, וגם עליזה לביא, לכל מי שעוסק בסוגיה הזו, מטרה שהיא א-פוליטית, כמובן. שצריך לתקן עוולה מוסרית מאוד מאוד משמעותית בחברה הישראלית. אז מה היה בעצם החלק שלכם בתוך הקואליציה הזאת? החלק שלנו זה, א', להעלות הסוגיה למודעות ציבורית בתוך המגזר הציונות הדתית, וגם בחברה הישראלית, שאנחנו כחברה צריכים להוקיע את מי שצורך זנות. והייתה איזושהי התלבטות, בכל זאת, אני שוב לרגע מתעכב על החלק של בני עקיבא, לפני שנדבר על המהלכים של השרה שקד, הייתה איזושהי התלבטות בתוך בני עקיבא, כן לגעת בסוגיה הזו, על המורכבות שלה? בוודאי, הסוגיה הזו היא סוגיה מורכבת, כי בסוף אנחנו פועלים גם עם נוער וגם עם בוגרים, ולכן עיקר הפעילות היא של תנועת הבוגרים בתחום הזה, כי זה הגיל היותר רלוונטי לעסוק בתחום הזה. טוב, בוא נדבר על מה שהציג היום השרה איילת שקד בכנסת. מה החשיבות של הדברים האלה? בסוף זה עוד שלב בהתקדמות של הצעת חוק פרטית, שהולכת להיות הצעת חוק ממשלתית. כי בסוף החוק הזה הוא חוק שהולך להכיל הרבה מאוד משרדי ממשלה, שצריכים להתעסק. יש פה סוגיות של בריאות, של חינוך, של רווחה, של אוצר, שבסוף צריך לתת מענה שלם לתוך המערכת. והחידוש הגדול אולי במקרה הזה, שאנחנו מטילים את האחריות על צרכנים. ולא אנשים שנפלו לזנות. אנחנו מדברים על הצרכנים, ואותם צריך, בהם צריך לטפל גם. גם, גם, גם באנשים צריך לטפל. שזה מרגע שהוחלט בעצם להפוך את העניין הזה לעניין מנהלי ולא פלילי. כן, זה רק היה טכניקות איך עושים את זה בצורה הכי יעילה. הייתה מחלוקת משפטית, איך יותר נכון לטפל בזה בדין הפלילי או בדין המנהלי, אבל ברמה המוסרית זה לא משנה. אנחנו צריכים למצוא את הכלים המשפטיים, האזרחיים, איך לעשות בצורה הכי, איך לטפל בצורה הכי מהירה בבעיה שהיא עוולה, שהחברה לא מוכנה, לא תגיד בצורה חדה. אנחנו תופעה כל כך בזויה, אנחנו לא מוכנים לקבל. אני לא מדבר על תופעה של בני נוער שיורדים בזנות, שזה כבר היום עבירה פלילית, אלא גם אנשים בגירים, להגיד זו נורמה שלא מקובלת על חברה ישראלית. ומתוך זה גם באה ההחלטה להיאבק דווקא במי שצורך את הזנות, ולא בנשים שמספקות אותה. אנשים שנפלו לזנות צריך לטפל ברמה החברתית, ברמה הסוציאלית, וזה חלק מהותי מהחוק. החוק אומר שמי שנפלה לזנות, אנחנו צריכים לעזור לה, לטפל בה. מי שתטפל בה, זה המדינה צריכה לקחת אחרי. שירותי הרווחה. משרדי הרווחה, משרדי הבריאות צריכים לטפל בנושא הזה. אבל חלק גדול מהמניעה צריך להיות דרך הצרכנים. מה יהיה במוקד הפעילות שלכם אחרי הנושא הזה, בהנחה שאתם מסמנים כאן הישג, או חלק מהשותפים כמובן להישג הזה? אנחנו שותפים מהישג שהוא הישג של החברה הישראלית עם קואליציה רחבה, אנחנו חלק מעניין, אנחנו לא, ודאי שלא, אנחנו השחקן הראשי בתחום הזה. אנחנו שנה הבאה הולכים לעסוק 90 שנה לבני עקיבא, בני עקיבא היא משפחה. ואנחנו, הנושא של משפחה הוא אחד מהנושאים הכי משמעותיים שאנחנו נעסוק בו שנה הבאה. ערך המשפחה, אתה אומר. טוב, זה גם נושא שאנחנו יודעים, עולה מדי פעם, אפרופו כל מיני התבטאויות של חברות כנסת שחלקן הוזכרו כאן בתחילת התוכנית, באשר לפניה של המשפחה, אני מגדיר את הדברים בעדינות. תראה, דרכנו, איש הצדיקים התיאורים, אינם קובלים על הרישה למוספים טוב. אנחנו צריכים לחנך. ליחס נכון להורים, יחס נכון לסבא ולסבתא, יחס נכון בגיל הבוגר יותר להקמת משפחה. אפשר להתעסק בשוליים, אבל בואו נתעסק במיינסטרים, זה יותר חשוב. אני מודה לך מאוד, יאיר שחל, מזכ"ל בני עקיבא, תודה רבה שבאת. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב.